ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. לראות שרים קיבלנו, כל הכבוד, כל הכבוד. חדר, כל הכוחות חדר. הר הבית, נחל ציון ובונה ירושלים. תשכח ימיני, תדבק לשוני, לכי יקירי, אם לא אזכרכי. הטבח שביצענו ב-1200 בני אדם תוך 3 שבועות הוא לא קשור כהוא זה לביטחון המדינה והוא לא קשור כהוא זה לביטחון התושבים פה. כן, אנחנו יודעים שבשביל לחיות בארץ הזו צריך לדעת גם למות בשבילה, עבורה, לשלם את המחיר הזה. ולנו זה היה ברור מאליו שהוא יוצא. והעיקר, לא לפחד, לא לפחד. בכל מקום, כל הזמן יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרנות, את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור, וזה ידוע, חיים ומתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. העם הזה הוא משפחה, אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה. עם ישראל לא יוותר, תמיד על המפה אנחנו נשאר, וזה ידוע, חיים ומתנה, הכל צפוי והרשות נתונה.